לפי מחקר חדש, לילדים שגדלים ליד מרחבים ירוקים, יש עצמות חזקות יותר, מה שעשוי להניב להם יתרונות בריאותיים לאורך כל חייהם. אבל לפני שאתם עוזבים את העיר ועוברים למרחב הכפרי, בואו נשמע למה הכוונה. מהדוקטור אירית הוכברג, מנהלת שירות סוכרת ורופאה בכירה במכון אנדוקרינולוגיה, סוכרת ומטאבוליזם במרכז הרפואי רמב״ם, וראש החוג לאנדוקרינולוגיה בטכניון. שלום. בוקר טוב. בוקר אור, כן. אז אנחנו מדברים על מחקר שבעצם קושר בין סביבה ירוקה לחוזק העצמות של ילדים, והוא מדבר לא רק על חוזק העצמות בילדותם, אלא גם בבגרותם, נכון? המחקר בדק את החוזק של העצמות של הילדים בגיל צעיר, לא עקבו אחריהם עד בגרותם, אבל אנחנו יודעים שזה משהו שהוא נשמר לאורך זמן, ומי שצובר מסת עצם טובה יותר בילדות, אז הוא מתחיל ממקום טוב יותר בבגרות, וצפוי בטווח הרחוק לפתח פחות אוסטאופורוזיס ושברים. כלומר, מסת העצם בילדות נשמרת כיתרון בעתיד, כמובן שניתן, יש גם דברים שעלולים לפגוע בה, אבל היא כן נותנת יתרון, כמו שאמרת. נכון, צוברים מסת עצם עד סביב גיל 22-25, ומשם אפשר להישאר יציב עד נשים בדרך כלל סביב גיל הפסקת המחזור, וגברים קצת אחרי, ואז זה מתחיל לרדת. ומי שמתחיל למקום גבוה יותר, פחות סיכוי שהוא יגיע למקום שהעצם נשברת בזקנה בעצם הרוב. אוקיי. מה בדק המחקר? למה הכוונה בסביבה ירוקה? מחקר בעצם עקב אחרי ילדים שגרו באותו מקום, הילדים שעברו דירה לא נכללו, ועשו ממש תצלום אוויר, לזהות כמה ירוק יש באזור המגורים של כל ילד, ולפי זה בעצם בדקו את ה... נתנו דירוג לכמות הירוק שהילד נחשף אליו באזור מגוריו עד טווח של קילומטר. מה שמצאו שנשים שגרים, האופטימלי היה פחות מ-500 מטר מאזור ירוק, הילדים היו, בעצם הסתכלו על האימהות והילדים, היו יותר כנראה בחוץ ויותר פעילים. לא שאלו אותם ספציפית על הטיולים בטבע, אבל אנחנו יודעים ממחקרים אחרים שמי שגר באזור שיש יותר טבע ועצים, יותר סיכוי שהוא יהיה בחוץ ויעסוק בפעילות גופנית. אז הדבר הזה נמצא כמנבא צפיפות עצם טובה, ו פחות מהילדים האלה היו עם צפיפות עצם נמוכה בהשוואה לילדים שלא היה להם אזורים ירוקים קרוב לבית. כלומר, שוב, לא שאלו בכמה פעילות גופנית עוסקים, אלא את זה גזרו ממחקרים אחרים, שלפיהם יש קורלציה בין כמות המרחבים הירוקים, שמש נצפים בצילומי האוויר, לבין כמה ילדים נמצאים בחוץ. הסיבה שאני מדגישה את זה וחוזרת על דברייך, היא שאני חושבת שלפחות בישראל, אני לא יודעת איך זה במקומות שבהם נעשו מחקרים כאלו, זה לא בהכרח נכון. כלומר, הסביבה העירונית לעתים מטפחת דווקא יותר תזוזה מאשר סביבת הפריפריה, שדווקא דורשת הרבה יותר תנועה במכונית, למשל, מאשר הליכה רגלית. כלומר, השאלה פה היא לגבי פעילות גופנית, או לגבי הימצאות פשוט בחוץ? למה בדיוק הכוונה? מה שאמרתי, מה שבדקו זה לא פעילות גופנית ולא הימצאות בחוץ, אלא מגורים בסביבה ירוקה, והם הניחו שההסבר נובע מ... שהות בחוץ יותר בילדים שהיה להם מקום לשהות בו שהוא לא בנוי אל הירוק. זה הכל... אבל השאלה שלי, אם שהות בחוץ אפשר גם רק לשבת מתחת לעץ, או שהכוונה היא לפעילות פיזית? היות שזה לא משהו שפורסם במחקר, אי אפשר לדעת, אבל הם משערים שהתנועה היא בקורלציה לצפיפות העצם הטובה יותר, ויכול להיות גם שעצם החשיפה לשמש, אנחנו יודעים ש... ייצור של ויטמין D באור או בתלוי שמש, פרט למי שלוקח אותו בתוספי מזון. אז ילדים ששוהים יותר בחוץ, יש להם
קורלציה לרמות ויטמין D טובות יותר. גם פה זה לא נבדק, לא לקחו בדיקות דם לילדים. אני מבינה. אז אנחנו יכולים לומר שזה סביבה כפרית, אבל גם סביבה עירונית משופעת, נגיד, באזורים ירוקים, בפארקים, גם היא תעשה את העבודה, כמו שאומרים. כן, כן, זה היה נכון, בדיוק. גם ילדים שגרו בעיר והיה להם גינה או פארק מספיק קרוב שהם יכולים ללכת אליו, אז הפיקו תועלת. כן, טוב, זה קצת מסוג המחקרים שמעציבים, כי אנחנו יודעים שיש גם קשרים כלכליים בדבר הזה. על פי רוב מרחבים ירוקים, זמינים להליכה ולספורט, נמצאים גם באזורים עשירים יותר בעולם. ועכשיו אנחנו למדים שזה גם משנה את צפיפות העצם של בני האדם בילדותם ובבגרותם. זה כבר ממש, כן, התערבות גנטית, אפשר להגיד. לא גנטית, אבל סביבתית. כן. הנקודה סביבתית, היא שיש, כן. הגנטיקה באמת קובעת את צפיפות העצם, בין 60-80% נקבע גנטית. אבל עדיין יש לנו 20-40% אפשרות לעשות שינוי בעקבות הרגלי חיים טובים יותר שכרוכים בתנועה והפעלה של לחצים על העצם. זה מה שבעצם מאפשר לצבור את העצם, וכמובן תזונה נכונה, מספיק סידן, ומספיק ויטמין D. אז גם מי שאין לי יד ירוק אבל עוסק בפעילות גופנית, זה צפוי לשפר את הצפיפות עצם וצבירה של מסת עצם בתקופה החשובה okay. של הילדות וההתבגרות. אוקיי. Okay. למה לחץ על העצם בעצם יוצר את זה? העצם נבנית כתוצאה ממתחים ולחצים, וזה מה שגורם לה להתחזק. זה הסיבה למשל שאנשים קלים יש להם צפיפות עצם נמוכה יחסית, ואנשים כבדים יש להם צפיפות עצם טובה יותר, כי העצם שלהם בעצם כל הזמן סוחבת משקל גבוה איתה. אז השלד שלהם גם חזק יותר? של אנשים כבדים? השלד שלהם חזק יותר, כן. אוקיי. אני מודה לך מאוד, דוקטור אירית אוכברג, מנהלת שירות סוכרת ורופאה בכירה במכון לאנדוקרינולוגיה, סוכרת ומטאבוליזם במרכז הרפואי רמב"ם, ראש החוג לאנדוקרינולוגיה בטכניון. תודה. תודה.